בושה? מה זה? מצטער, בעל הבית, מצטער. לא, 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 אני שאלתי שאלה ולא קיבלתי עליה תשובה, מה זה? זהו קורת קבנוס קטנטן מתוך מרק השעועית הנפלא שהוכן אתמול. יש לך הסבר לזה? היה לי לחץ עם הפומפיות, התקשיתי להסיר את גבינת העמק מהנגבוביות. אתה תשלם על זה ביוקר, אתה יודע את זה? בבקשה, תמשיך, תשלם על זה ביוקר! פעם הייתי אדם אחר, שחקן, אדם מפורסם, והייתה לי תוכנית טלוויזיה משלי. עד שיום אחד, מפיק הטלוויזיה שלי קרא לי לשיחה. אני רוצה לשאול אותך, איך הייתה התוכנית האחרונה שלי? התוכנית האחרונה שלך. איך היא הייתה? זאת הייתה התוכנית האחרונה שלך, ללא ספק. לא, זו התוכנית השלישית שלי. אמרנו שיהיו 13. בוא נלחץ לחיצת יד אמיצה. מה פירוש לחיצת יד אמיצה? אם כן, ללחיצת יד יכולות להיות שתי פרשנויות. האחת, שני אנשים שאינם מכירים נפגשים, והשנייה, שני אנשים שהכירו נפרדים. אנחנו מכירים? אנחנו מכירים, כן. מה המסקנה? שאנחנו נפרדים. יפה. אבל למה? זו תוכנית פופולרית, אנשים מאוד מאוד אוהבים אותה. אוי, בחייך, אל תצחק אותי ואל תהיה. נאיבי. יפה. אבל זה נכון, יש תגובות על התוכנית. איזה תגובות? אנשים אומרים ברחוב, הנה, זה הוא, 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 הוא. כך אומרים לי. בוא נחזור ללחיצת היד האופיינית. משה, נעים מאוד. לא, לא זאת, לא זאת. תקשיב, לפני שאתה מוריד אותי, בוא נעשה אולי מסיבה. מסיבה למעריצים שלי. יש לי מלא מעריצים ומעריצות. צריך לעשות מסיבת פרידה כדי לרכך את אלם הפרידה ממני. תראה, אתה בחור נחמד, אתה סימפטי, אני אעשה לך מסיבה, אתה יודע מה? אני אפילו אביא לך איזה מפיקה בפועל ששמה צפדינה קנדול יהלומי. תארגן לך את האירוע, בחורה עם ראש צעיר שובבה. משהו, משהו, אתה תדלק עליה. כן? אתה יודע, היא עבדה עם מלא להקות צעירות. איזה להקות, מה? אטרף, היא עבדה בכנס עקרות הבית של רעננה, בחורה מגניבה. יופי, נשמע לי טוב, בהצלחה. קיוויתי שכשהמפיק יראה את אלפי המעריצים ועשרות אלפי המעריצות, הוא יעביר את רוע הגזירה ויאפשר לי להמשיך בתוכניתי. משה, אנחנו ערוכים לקבלת אלפי מעריצים. חשוב לי שהאירוע יעמוד בסימן מסר. מה זאת אומרת מסר? אני רוצה לטפח אותך כדמות לאומית. משה, אתה דמות לאומית והנוער חייב להזדהות איתה. מכיוון שיבואו אלפי בני נוער, חשוב לי להעביר להם את המסר הלאומי. ברור לי. יש לי כמה רעיונות בקשר לאירוע עצמו. נהדר, משה, על מה חשבת? אני רואה בדמיון של מין כזה דיסקוטק חללי ענק ככה, עם אורות שחורים מנצצים. לפתע, עולה פתאום מוזיקה טראש כזאת, טראש מטל כזאת, וום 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 וום, וואו וואו, וום וום וום, פתאום פיצוץ של עשן אדיר, ואני מופיע כזאת עם טוניקה צמודה לבנה, ועם כובע כזה מדהים כזה, ואני אומר, I'm here, I'm here, I'm here. זה מאוד יפה. אבל מה דעתך על הרעיון שלי? כן. אני חשבתי שבמסגרת העניין הזה, כדמות לאומית, כן. מה דעתך שאת הבמה תצפנה גרילנדות, והנוריות שלהן תהיינה צבועות בכחול ולבן, כחול ולבן, כחול ולבן. על הבמה הייתי מפזרת חציר, ושני ילדים, בן ובת, יבואו עם כובעי טמבל, וירקו פלוציץ אשן מתוך שפורפרון, כשאתה עולה לבמה, כשבפינות יהיו גוזניקים קטנטנים ועליהם דגל מדינתנו. הנוער הוא לא אוהב גוזניקים. הנוער אוהב גוזניקים. הנוער לא אוהב גוזניקים. הנוער אוהב גוזניקים. הנוער לא אוהב גוזניקים. אוהב גוזניקים. לא אוהב גוזניקים. לא אוהב גוזניקים. התיק שלי פה. רגע, את דיברת על גוזניקים, נכון? הנוער כן אוהב גוזניקים. הנוער אוהב גוזניקים. כן. כיבוד. חשבת על כיבוד, בוא נשמע על מה חשבת. אני רואה בדמיון שנפזר אוכל מכל רחבי הגלובוס. כן. פינת אודו, אוכל אודי. פינת סין, אוכל סיני. פינת צרפת, אוכל צרפתי. פינת אנגליה, אוכל בנגלדישי. בנגלדישי שיהיה באנגליה. כן. ככה מכל רחבי הגלובוס. יופי. מה דעתך? זה יפה, אבל זה לא כשר, משה. הנוער צריך לאכול כשר. ולכן אני חשבתי על דבר כזה. כן. מה דעתך לחתוך חצאי פיתות? ובפנים למרוח חומוס תלמה מקופסאות שימורים. בפנים אנחנו נחדיר להם קבנוס קטנטן בצורת מגן דוד. אבל הנוער לא אוהב קבנוס. הנוער כן אוהב קבנוס. הנוער לא אוהב קבנוס. אוהב קבנוס. לא אוהב קבנוס. אוהב קבנוס. לא אוהב קבנוס. אוהב. לא אוהב. אוהב. לא אוהב. לא אוהב. טוב.
לא אוהב. לא אוהב. רגע, אולי במחשבה שנייה הנוער כן אוהב קבנוס. הנוער אוהב קבנוס, בטח, הוא אוהב קבנוס, לא חשבתי על זה. אני יודעת שחשבת על זה, בסדר, משה. מה נעשה? אני חשבתי לקדם את בני הנוער בברכה, ובאמת לרדת אל העם, לקבל אותם במקום. נהיה שם בשבע ביום ד', אוקיי? יופי, יופי, אני מרגיש שלנו בהצלחה. מה הפירוש לחיצת היד הזאת? לחיצת יד רפה. נמתין לכאן. שלום, משה. שלום, זה בסדר, זה בסדר עם ההפקה. תתפזרו ואחרי זה נקרא לכם. יופי, נהדר. שלום, משה. נו, כמו שאתה רואה, אני רואה שיש אליך שמירה אדוקה. כן, כן. אז הנה השלטים, יש לכל אורך השטח. הקמנו שם במה ענקית שתקבל את האורחים, את אלפי בני הנוער. כמובן שסללנו כאן אספלט לקבלת אלפי מכוניות, קיבולת גדולה מאוד. יופי. כאן שתלנו עצים, וכן גם שתלנו מרוות דשא ענקי, שיקבל את הנוער בפניו אליך. למה דשא שם פחות ירוק? שם? כן. זה הדשא של השכן. מתי פרסמת שיגיעו? בשעה 7. ומה השעה? 7:30. יש עוד חצי שעה. מה השעה? 8. טוב, זה עוד מוקדם, צעירים ככה, הם אוהבים לאחר. נו, בטח. אתה יודע, זה ראש-אוור, פקקים וכדומה, אתה יודע, אין מה לעשות. מה השעה? 9. מה כבר, 9? 9:09 כבר. הופה, בטח. יש משחק של מורבירג'יר שיברסת נגד מכבי תל אביב. זה מסביר הכל. מה השעה? 1. טוב, יש כזה גשמים כאלה, יש כל מיני שוטפים שלא מוצאים את האף והילדים. שלא לדבר על זה שחם עכשיו, ואף אחד לא רוצה להוציא את הראש החוצה. מה השעה? 3. הופה, בטח. נתנזון. יש הופעה של נתנזון בצוותא 2. זה מסביר הכל. מה השעה? 3:30. הופה, הם מטפטפים. אני מסורק? כן, כן, אתה בסדר. לך תקבל אותה. מה זה? אבל זה לא בשבילנו. זה כן בשבילנו. שלום. שלום. אוי, משה, זה אתה? שלום, אני לא מאמינה. זה חלום או שזה מציאות? אני כל כך מתרגשת. אתה יכול לחתום לי, בבקשה. מה שמך? אסתר מורגנשטרן. בבקשה, אסתר. את רואה התוכניות שלי? מה, אני רואה את כל התוכניות שלך. אתה ממש מקסים. תודה רבה. מי זה? זה לנגר, הבן דוד שלי מהקיבוץ. אבל אל תשים לב אליו, הוא קצת רללה. וזאת? מי זאת? זאת נועה, השכנה הכי טובה שלי. שלום. שלום, נועה. אני כל כך שמחה לראות אותך. יופי. אני לא יוצאת מהבית בלי לראות את התוכנית שלך. דני? משה. מה זה שקברומטרי? אני לא יודע. הוא לא יודע איזה חמוד. שלום לכם, שמי צפדינה קנדוליה הלומי, ואני מארגנת את האירוע. לפני שכולם יגיעו, אני אעשה איתכם הכרה. מה שמך? שמי אסתר מורגנשטרן. נעים לי מאוד. ומה שמך? שמי נועה, אני שכנתה של אסתר. ומה שמך? ומה שמך? ומה שמך? ומה שמך? ומה שמך? גברת צפדינה, הוא לא בסדר. מה עושים ממשיכים באירוע? תראה, אני חושבת שההצגה חייבת להימשך. אז אני בכל זאת אבטל את שומרי הראש, ואני אבטל את האירוע המרכזי. אני מאמינה שההמונים בכל זאת יגיעו. אז בוא ניגש שם למקום ונאסוף את הפקלאות. נאסוף את הציודים קדימה. עוד מעט כולם יגיעו, ואז אנחנו באמת נאסוף את הציודים מכאן, בינתיים אתם יכולים לשבת. אני מתנצלת על העיכוב, הם צריכים להגיע בכל רגע. בבקשה. הם תכף יגיעו. מירב? צפדינה שמי. מתי אוכלים? עוד מעט. עוד מעט אוכלים. התחילו עם הדרישות, אתה מבין? איחרו ב8 שעות, ומה שהיא רוצה זה אוכל. מה תרצי לאכול, למשל?
סנדוויץ'. סנדוויץ' היא רוצה, אתה מבין? יושבת עם התחת השמן שלה וכל מה שהיא רוצה ממני זה סנדוויץ', אתה מבין? מה, אני שפחה חרופה שלה? לא צריך להתעצבן. מה תרצי עם הסנדוויץ'? סלמי. סלמי תרצה עם הסנדוויץ', אתה מבין? הפרצוף שלה נראה כמו סלמי. אולי משהו למרוח? מיונז. מיונז היא רוצה, לתחת שלה אני אתחוש מיונז. אולי את תרצי גם לשתות משהו? קולה. כן, קולה, ואולי את רוצה גם שאני אגיש לך כוס קפה, ואולי את רוצה שאני אשכב כאן על הרצפה, ואת תדרכי עליי ככה עם הרגליים, כי את מאחרת בשמונה שעות, ומי שמאחר בשמונה שעות, דינו, שום דבר הוא לא יקבל, הבנת? שום דבר לא תקבלי עכשיו אפ על הרגליים כולם. מה חשבתם פה שזה? זה קייטנה, קדימה, קום, קום, קדימה. אני מציע שנתארגן וניקח את הפקלות, בואו ניקח אותם. קדימה, מי שכאן יודעת אולי לנגן על גיטרה? אני. בבקשה, סחבי את הג'ריקני. מי שכאן אולי היא רוצה סנדוויץ' עם סלמי? אני. כן, בבקשה, תסחבי את הקלאץ'. קדימה, קדימה, אפ, אפ, מה קורה כאן? נשמי, כן. אפשר לקבל מים לשתות? זה כן, משמעת מים אין אצלנו, אפשר לשתות מים, בבקשה. חשוב מאוד שתשתו מים כי חם קצת היום. סליחה, סליחה, אבל זה לא אומר שתהפכו את זה פה לסטלבטייה, כן? זה לא אומר. אז קדימה, אפ על הרגליים. קדימה, פדלאות, מה קורה כאן? קדימה, אפ על הרגליים. ללכת לשטח. בבקשה, בואו איתי. הגענו כאן למקום. אני מבקשת לשים כאן את הפקלאות. וללכת עוד מעט מסודרים למקומות. כן, יפה מאוד, קדימה. משה, תכף תתארגן ותעלה לבמה. כן. סליחה, מישהו אמר כאן לאכול? זה זמן לאכול עכשיו, להחזיר מיד הכל, יהיה אחר כך. בבקשה לעלות למקומות. איזה התנהגות זאת. בבקשה, משה. אחת, שתיים, אחת, שתיים, ניסיון. אני שמחה לפתוח את הכנס הראשון של המשפחה החמה והתומכת של מעריצי משה. לפני שמתחילים, אני מבקשת לשמור על שקט. כולנו נהנה יותר אם תהיו שקטים וחביבים. אני מבקשת לא לגעת באוכל. היה כאן מקרה קודם של התנפלות על אוכל. אני מבקשת לא לחזור שנית על זה. יש מספיק לכולם. אם מישהו צריך לנוחיות, בנות לצד הזה ובנים לצד הזה. סליחה, אני לא סיימתי את דבריי. אני מבקשת, קצת נימוס. אני יודעת שכולכם מצפים כבר בחוצר רוח לראות את משה. אבל קצת סבלנות, טיפה מתח לא יזיק. אתם יודעים, משה עומל וטורח ומתאמץ בעבודה על תוכנית הטלוויזיה שלו. כל העבודה הזאת כדאית בגללכם! בגלל החיבוק החם והאוהב שלכם קהל מעריצי משה. אתם המציפים אותנו בכל שבוע במכתבי מעריצים. ולכן, אך טבעים שנפתח במכתב שכתבה המעריצה אסתר מורגנשטיין. אלך, אסתר, בבקשה. בבקשה, זה המיקרופון. אחת, שתיים, זה עובד. שלום, משה. שמי אסתר מורגנשטיין, ואני מעריצה שלך כבר שש שנים. לדעתי, אתה גנוב עשר מגניב. בשנה שעברה כתבתי לך חמישה מכתבים, ענית לי רק על שניים, אני מקווה שתענה לי במהרה. טוב, אז אני רוצה להגיד לך שאתה משהו, משהו, עשר.
כשאני רואה אותך בטלוויזיה, אני פשוט נדלקת. טוב, אני מקווה מאוד שתצליח ושיהיו לך המון מריצות כמוני, וכמוני וכמוני. בהצלחה שלך, אסתר מורגנשטרן. נון בית, לדעתי התספורת החדשה שלך ממש מגניביישן. תודה רבה למעריצה אסתר, חזרי למקומך. ועכשיו אני רוצה לפרט לכם את אשר צפוי לנו בהמשך. קודם כל אנחנו נתפזר לתחנות המזון ונאכל. יש שפע מזון, אני מדגישה לא להתנפל. אחר כך אנחנו נפתח במשחקי חברה היתוליים ומצחיקים, תופסת צבעים, תחרויות, הופעה של משה והדובדבן של הקצפת, חידון פרסים נושא מזכרת ופרסים. בבקשה, תהנו ותרבחו. עכשיו נפנה למשחק היתולי ראשון, תופסת צבעים. שימו לב, אני אומרת צבע ואז אתם צריכים לתפוס אותו. כחול! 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 כחול? מה קורה לו? הוא קצת לא בסדר, הוא קצת רע ללילה. טוב, נמשיך. ירוק! יפה מאוד. נחמד, נעבור למשחק הבא, אבל קודם מחיאות כפיים. היכונו לתחרות המעריץ הזריז. למקומות. היכון, צא! אני אמרתי צא. לאחר שקצת צחקנו, השתוללנו והתפרקנו, נפנה לתוכנית האומנותית. סליחה, יש בעיה, כנראה נועה איננה. נועה? נועה, איפה את? חזרי למקומך. אני פונה בקריאה נרגשת. נועה, שובי הביתה. טוב, בוא נלך לחפש אותה, משה. אני אתפטר, אני אעזוב את כל מה שאני אעשה, ואז נתחתן. ואז אנחנו נקנה בית בכפר, מהכסף שלך. או, שיגאון, שיגאון. עכשיו ככה, תרנגולות, איזים, שבעה ילדים. עכשיו, למה שבעה ילדים? שבעה ילדים? מה את עושה כאן, נועה? כי שישה זה זוגי, את מבינה? אני מדברת אליי. אבל אני מדברת עם חיים ימים. אתם ממש מפריעים. טוב, קומי מיד לאירוע. אפ לרגליים, קדימה לאירוע. אחר רגע, על מה מדובר פה? אתה מפריע לנו, אתה לא שם לב. אנחנו באמצע אירוע, בואי הנה. נועה! נועה! ועכשיו, לפני שנקבל את משה, תנו לי מם! מם! תנו לי שין! שין! תנו לי היי! מה קיבלתם? רבקה מיכאלי. קבלו את משה במחיאות כפיים! תודה רבה לכולכם, תודה רבה, שלום שלום, תודה רבה, אתם קהל מקסים, הופ! תודה רבה, משה מנערי אני. נו, נערי כבר מצחיק אתכם, אני רואה. אתם יודעים, אני גרתי כך בבית עם שלוש קומות בנעריה. שכנה מעלה הייתה שכנה שהייתה נוהגת לזרוק אשפה למטה. יום אחד אני מוציא ראש מהחלון, וופ, כל הזבל על הראש שלי. תודה רבה, משה מנעריה, אתם מקסימים, אתם מקסימים. יום אחד עושים, אתם יודעים, ליל סדר, סדר פסח, אמא שלי הכינה מרור במיוחד. אחותי עוברת, נתקעת במרור, אמא שלי, כל המרור על הראש שלה. משה מנעריה, תודה רבה, אתם מקסימים. שלום תל אביב. יום אחד היד שלי ככה התחילה לראות, לא יודע מה קורה. אני הולך לרופא, הרופא נותן לי מכה ליד השנייה, שתיהן רועדות ביחד. משה מנעריה, תודה רבה, אתם מקסימים, והיה כיף לי להיות איתכם. אתם קהל מקסים, שימו לב לסיום, בגלל שאתם כל כך נהדרים. קסם, קסם מיוחד לסיום הערב. שימו לב, אני אוחז כאן בידי הימנית, פיסת נייר טואלט, אין כאן אחיזת עיניים, נייר רגיל. שימו לב,
את נייר הטואלט הזה אני אהפוך למול עיניכם הנדהמות לזר פרחים סגנוני. אין כאן שום אחיזת עיניים, שימו לב. זר פרחים סגנוני, קסם אמיתי כאן באמפי וול. תודה רבה, אתם מקסימים. אהבתי להיות איתכם, אתם גדולים, תודה רבה לכם. משה מנהריה. תודה רבה למשה. משה מנהריה, היה מופע מגניב 10, תודה לדעתי. ועכשיו לחידון נושא מזכרת ופרסים. הבמה שלך, משה. תודה רבה, גברת צפדינה. כן, נפנה לחידון הענק, שימו לב. שאלה ראשונה. לאיזה מקום הגיע שיר כמו צועני בקדם אורוויזיון? מקום שני. יפה מאוד, נועה, מקום שני. את זוכה במנוי שנתי לעיתון פשוש. לעיתון פשוש. שאלה שנייה. באיזה עיר נלחם ארון סייד בפשע? בסן פרנסיסקו. סן פרנסיסקו, יפה מאוד, אסתר מורגנשטרן. את זוכה באופני ערים BMX, כל הכבוד. שאלה שלישית. לאיזה להקה ובאיזה להקה צבאית שירת דוביגל? דוביגל פעם ראשונה? דוביגל פעם שנייה? דוביגל פעם שלישית? דוביגל שירת בלהקה הצבאית, להקת פיקוד צפון, מצטער מאוד. שאלה אחרונה, האם זימבבואה זכתה במדליית זהב באולימפיאדה? מדליית זהב. אני יודע. כן? הוקי נשים ב-1980. כל הכבוד ללנגר, אתה זוכה בטיול מסביב לעולם, פלוס דירת שלושה חדרים בראשון לציון. כל הכבוד ללנגר. סליחה, משה. אני מצטערת מאוד, אין לך כסף לדבר כזה. אבל הוא זכה, מה? התקציב הוא לא לדבר כזה. תשמע, אני כאן שכירה, זאת בעיה שלך, תפתור אותה. יש לך כסף לדבר כזה? לא. בעיה שלך. מוסה, אני יכול להבין מה זה ההתמזמזות הזאת עם הכלים והחלוגיות הזאת שתפסה עליך? אני יכול להבין את זה? ותסגור כבר את המים, אתה מבזבז יותר מדי מים. מה, אני פה במשרד הסעד? עבודה, קדימה! כך, הפכתי לשואב כלים וחוטב מים לכל ימי חיי. נותרו לי עוד 40,774 כלים, 600,947 פומפיות, 14 שנה, 7 חודשים ו2 מלחיות, על מנת לממן את הטיול של לנגר ואת הדירה בראשון לציון. בובה, מה דעתך לנסוע להונולולו, לג'מייקה או אולי פלורידה? בעצם זימבבואה נתן לנו את הפרס. בוא ניסע לזימבבואה, נעשה חיים, ואחר כך נחזור לדירה שלנו בראשון. זה יהיה נהדר. בואי,